זוכרים, אני אסיים אתכם בדברי תורה. בדברי תורה, רבותיי, כן. אחד הפסוקים הכי קשים בתורה לכאורה, זה ברכתו של יעקב ליהודה. ויסור שבט מיהודה ומחוקק מבין רגליו, עד כי יבוא שילה ולא יקראת עמי. מה הפשר עד כי יבוא שילה? הלא שילה היא לא ביהודה, היא ביוסף ואפרים. אז לא יסור שבט מיהודה בברכתו ליהודה יפה. הוא מחוקק מבין רגליו, כי המלכות היא מלכותו של יהודה, ומכאן אתה למד, מחוקק הוא מושל. אבל מה זה עד כי יבוא שילה? הרי שילה אינה ביהודה, אלא באפרים. פסוק מאוד מאוד קשה. אז בין המפרשים אבן עזרא אומרים, יש דעה, עד כי יבוא שילה ואז תחרב שילה. אז זאת ברכה זאת, שעכשיו בהזדמנות זאת הוא מפצר על נפילת שילה. יש פירוש של הרשב"ם, גם הוא קשה מאוד. רבותיי, זוהי בשורתה של שילה. עד כי יבוא שילה, אין לפרש עד כי יבוא ולא עד בכלל. לא בדרך של חיסרון נאמר הדבר, אלא לא יסור שבט מיהודה וחוקרים ברגליו, ועוד יזכה יהודה עד כי יבוא שילה. לא בשלילה, אלא יאסוף תחת כנפיו גם את יוסף. יהודה יתגלה כמי שמתנשא ומוטות כנפיו מגיעות עד כי יבוא שילה ולא יקראת עמים, כמו שאומר הרש, אוסף עמים. עמים שבטים בישראל. ויזכה כולנו ששילה עוד תתגלה במלוא הודה ותפארתה מתוך יהודה עד כי יבוא שילה ולא יקראת, ולא לאפרים יקראת עמים. כי אנחנו רוצים שלא רק יהודה יישאר כמות שהוא. יהודה, יוסף ובנימין, בראשונה יהודה ויוסף יחדיו יבנו את בית ישראל. כמו שאנחנו קוראים באותו... מגילת רות, כרחל וקללה. כן, יפה, כרחל וקללה. כמו שאנחנו עתידים לקרוא שהשבטים יחדיו, שבט אפרים ושבט יהודה, יהיו יחדיו אותם שני שבטים, כמו שאנחנו קוראים ביחזקאל. כן, יחל השם ביחזקאל. והיו אחדים בידיך, ואז היו באחד בידיך. היו אחדים בידיך. יהיו שבטי ישראל, לא עוד שבטים נפרדים, לא עוד שבטים נבדלים, אלא טוב לך את יהודה ואת ישראל, בני ישראל, חבריו. היו לאחדים בידיך. היו לאחדים. אבל מי יהיה? ודוד עבדי נשיא להם לעולם. זה בדיוק מה שאומרת התורה. עד כי יבוא שילה ולא יקראת עמי. שיזכה עם ישראל כולו ומכוח מלכות יהודה יתכונן ויתנשא ומלך לו, נשיא לו, דוד וישי. זאת הבשורה של שילה, שעתידה להגיע עד לירושלים. הבשורה הזאת בעזרת השם תתכונן, והדרך ליהודה והדרך למלכות בית דוד, איך אני עוברת?
דרך עד כי יבוא שילה. אז אנחנו מצפים ששילה תהיה הדרך ליהודה, ומשילה נגיע לחסדי השם יתברך לירושלים, והיו לאחדים בידיך לדוד עבדי נשיא להם לעולם. כשחגגנו 30 לשילה, אז כמובן שהרב חנן היה צריך להיות בין חבר השופטים, וברגע האחרון נמנע מחנן להגיע, הוא היה עסוק בכיבוד הורים. אתה זוכר? היית צריך להגיע כן, שבת. היה תורנות שבת, כל פעם מישהו מרכיב וקוקים. זה היה במוצאי שבת. הכנו לך אז מתנה, תמונה של אומנית משילה, עם שילה מאותר כזה, אז הבאתי לך את זה בהזדמנות אחרת, אבל אם לא אז אנחנו חוגגים היום יחד איתך את חגיגות ה-33, ובעזרת השם שתעלה על הגל. שנזכה עוד הרבה שנים. ביחד. אני רוצה בלילה, כאשר נפרדים. אני לאחרונה, כמו שאני עוסק במעט מן האור, גם בעלונים ועכשיו, הרבה שוקט על העניין של הוצאת הספר, מעט מהעוטף. והייתי יש כבר 3 ספרים. מכירים? כן, ודאי. מקווה שאתם גם נהנים. בוודאי. אבל עכשיו לאחרונה אני גם משלב את האמירות עם שירים, עם ניגונים ועם תמונות. אתם רואים פה מעליכם תמונה, תסתכלו. תמונה מיוחדת ויפה. אתה לא רואה? החולה הזאת, של המעוף של הנשר. המעוף של הנשר. זה כשאני אומר לפני תפילת שחרית, ברכי נפשי את השם. השם אלוהי, גדלת מאוד, הוד והדר לבשת. ותיאור כסמה נוטה שמיים קריאה, ומתעטף בציצית ובפתיל תכלת שמעל הציצית. אני ממש מרגיש איך ברכי נפשי את השם. ועכשיו, בימים האחרונים, כתבתי שיר, בין 2 ל-3 בלילה. התעוררתי וכתבתי שיר. והשיר אומר פחות או יותר, זה המילים הבאות. תקשיב. כנשר טועה מעל תהומות, כן נפשי הומה אליך. לגמוע אור ותכלת, נחלי אדמים, לרבות מידי שן ביתך. היו המילים שאמרנו הרי עכשיו, צמא לך נפשי. מי לי בשמיים, מה לי בארץ? ממך לא ירא אופל ושחור. צור לבבי וחלקי, אלוהים לעולם. כי עמך מקור חיים, ואורך נראה אור. כשאני אומר את המילים האלה, אני מרגיש שאני יכול להתרומם, לשאת עיניים אל המשך הדואה בשמיים, ולומר, ברכי נפשי את השם. זה ירומם אותנו קצת. תודה.
נזכה לשיר בעזרת השם. תהיו לשיר. אז אתה סוגר את ה... אם יסיעו, לא...